זה היה אחד מהימים הטעונים בבגץ. דיון בעתירה של ארגוני שמאל לסגירת מתקן הכליה בשדה תימן בשל תנאי המחבלים פוצץ בידי משפחות שכולות שלא יכלו לשאת עוד את הבקשה החריגה. שופטי בגץ נאלצו להפסיק את הדיון. גברתי, אך גם זה לא עזר, והמשך הדיון היה בדלתיים סגורות. מה שראינו עכשיו היה ניסיון למנוע דיון שיפוטי בבית משפט. אני מודיע מראש שכל מי שינסה לשבש את הדיון, בין בדרך של צעקות ובין בדרך אחרת, יצטרך לצאת החוצה. זה לא ריקח את עוצמת הרגשות של מי שאיבד את היקר לו מכל. אני לא אסלח להם, ועוד הם רוצים להגן על המחבלים האלה שרצחו לנו את הנשמה. הנשמה שלי גמורה. בית משפט בישראל צריך לדחות את זה על הסף. על הסף, מה פתאום? הם עכשיו מגנים עליהם במקום להגן על היהודים שלנו, על החיילים שלנו שנלחמים, על כל... מה זה? איזה מדינה? והאם התנאים של מחבלי הנוח'בה בשדה תימן גרועים כל כך עד שאין ברירה לבגץ אלא להתערב בעמד כדי סגירת המתקן? לפי תגובת המדינה לבגץ מדובר בתנאים מפנקים למדי. שלוש ארוחות מזינות ביום שגובשו על ידי תזונאית, פירות או עוגות מספר פעמים בשבוע, גישה חופשית למי שתייה לאורך כל היום, שלוש מקלחות חמות בשבוע למשך 10 דקות בכל פעם, אספקה סדירה של בגדים נקיים, 7 שעות שינה בלילה על גבי מזרנים, בדיקה רפואית בכל יום במסדר חובש, טיפול רפואי צמוד. יושבים שם במגדל השן שלהם ומנהלים דיון על תנאי הנוחבות, כאילו הם מנהלים דיון על הקמת פארק שעשועים לילדים באיזה עיר. הבת שלי נרצחה, אני בקושי מרימה את עצמי בשביל ללמוד איך חיים אחרי כזה אסון. מה שאני עסוקה זה הנצחה, והם עסוקים בתנאי הנוחבות. ואין זו הפעם הראשונה שבגץ מאלץ את המדינה לשפר את תנאי המחבלים מאז 7 באוקטובר. בחודש מאי הורה בגץ למדינה לנמק מדוע לא יאפשרו לנציגי הצלב האדום לבקר את מחבלי הנוח'בה ואף איים לחייב את המדינה בכך. כך למשל בחודש יוני בגץ דן בעתירה של ארגוני שמאל בדרישה שלא להגביל כלל את הסיוע שנכנס לעזה והוציא נגד המדינה צו על תנאי. עוד באותו החודש בגץ הוציא צו נגד חוק אלג'זירה המאפשר את הפסקת פעילות הערוץ שמשמש כשופר לארגון חמאס וקבע כי יש לנהל דיון ברכב מורחב האם לבטל לחלוטין את החוק. חודש לפני, בגץ מנע גירוש פלסטינים שזקוקים לטיפולים רפואיים בישראל לרצועת עזה, עד להחלטה בעתירה שהגישו עזתים וארגוני שמאל בנושא. בגץ טרם פרסם את החלטתו הסופית בעתירה, וזאת תינתן בהמשך. אבל מה שקרה היום כאן משקף אולי את האבסורד בעתירות שנועדו להגן על הרוצחים השפלים.